שיעור מספר אחת. לציונה נומרו אונו. וקי קומפני די סקולה. חברים ותיקים מבית הספר. בשיעור זה נלמד לדבר על פעולות שמתרחשות בזה הרגע, להבחין בין פעולות שגרתיות לפעולות שקורות בזה הרגע, ולדבר על פעולות מתמשכות. נתחיל את השיעור בהאזנה לשיחה. פטריציה ומרקו, שני חברים מבית הספר, נפגשים לאחר 18 שנים. שיחה. צ'או מרקו, ti ricordi di me? פטריציה קולי, è una vita che non ci vediamo. Come stai? Bene. E tu? Cosa fai? Dove vivi? Sono medico e adesso abito a Forlì. Sono qui a Bologna con mio figlio che sta visitando il salone dell'automobile. E tu? Io abito a Parma. Sono avvocato e non sono né sposata né fidanzata. Ti piace il tuo lavoro? Sì, certo. Anche se in questo periodo sto lavorando troppo. Senti, Marco, io non so niente dei vecchi compagni di scuola. Non ho più visto nessuno. Tu sei in contatto con qualcuno di loro? Sì. Alessandro, per esempio, mi ha telefonato la settimana scorsa per dirmi che sta per traslocare. Finalmente va a vivere da solo. Non dirmi! Abita ancora con i genitori? Ma ha 36 anni! E poi vedo qualche volta Monica, lo sai? Fa l'attrice. Ma dai! Sì, e ora sta facendo un film con un regista importante. E Carlo? Carlo è scrittore e sta per pubblicare il suo secondo libro. Sai qualcosa di Giacomo, il mio ex fidanzato? Beh, Giacomo dà lezioni di pianoforte, ma non lavora molto. Sai, non è facile per i musicisti. Sicuramente è sposato. No, ha cambiato un mucchio di ragazze e in questo momento non sta uscendo con nessuna. Vuoi il suo numero di telefono? Ma perché no? לאחר השיחה, אפשר לעבור אל אוצר המילים של שיעור זה שיגישו הקריינים. אוצר מילים. Ti ricordi di me? È una vita che non ci vediamo. Il salone dell'automobile. Non sono né sposata né fidanzata. In questo periodo sto lavorando troppo. Essere in contatto con. Sta per traslocare. Traslocare. Va a vivere da solo. Non dirmi. Ma dai! Regista. Pubblicare. Il mio ex fidanzato. Ha cambiato un mucchio di ragazze. Non sta uscendo con nessuna. את שיעור זה נפתח בלימוד של אחת מדרכי הטיית הפעלים האיטלקיים, דרך הג'רונדיו, שאינה קיימת כלל בעברית. נסביר איפה את העניין בעריכות מסוימת. הצורה סטארה פלוס ג'רונדיו מבטאת פעולה המתבצעת בזמן התהוותה.
היא מבטאת פעולה הנמצאת בעצם ביצועה, בדומה לזמן ה... Present continuous tense, באנגלית. נכון, I am speaking, בדיוק. משהו שאני עושה ברגע זה. אולם באיטלקית, זמן זה אינו הכרחי. ניתן להשתמש כתחליף גם בהווה פשוט. בעברית, אנו מבטאים זאת תוך שימוש בביטויים מורכבים, כגון בשעה ש, או בעשותו, בדברו וכדומה. המבנה הוא אם כן... הפועל סטארה פלוס דרך הג'רונדיו או הווה מתמשך. כן, חזרו ובדקו בדיאלוג, נתקלנו במשפטים, בעצם בסוג המשפטים שאנחנו מדברים עליהם. בואו תראו את הדוגמה. Il figlio di Marco sta visitando il salone dell'automobile. In questo periodo Patrizia sta lavorando troppo. Monica sta girando un film con un regista importante. Giacomo non sta uscendo con nessuna ragazza. צורה זו אם כן נבנית בשילוב בין הפועל סטארה, שפירושו בערך להיות מצוי, לבין הג'רונדיו של פועל כלשהו. דוגמאות. Sto parlando. אני מדבר, אני באמצע הדיבור. Sto vedendo. אני רואה, אני בעצם פעולת הראייה. Sto finendo. אני מסיים, מסיים בו. אני בעצם פעולת הסיום. איך נוצרת צורה זו? אז בואו נראה, פעלים שמסתיימים בארה, הג'רונדיו שלהם הסתיים באנדו. Are, ando. Lavorare. Lavorando. Yoffi. Prendere. Pealim beere, kvutza shnia. Endo. Prendere. Prendendo. Bravissima. Uveire, simulev, zegam endo, uscire, uscendo. Lazzet. Nachon. Min adugmaot barur, ki et agerundio bonim toch osafat asiomet ando, לשורש של פועלי קבוצת ארה, ואת הסיומת אנדו לשורש פועלי קבוצת ארה וגם קבוצת אירה. נכון מאוד, בראביסימה. גרציה. סטאי מנג'נדו. אתה אוכל, אתה באמצע אכילה. זוהי צורה המתייחסת לפעלים המביעים פעילות בהתהוותה, בזמן שאני מדבר, ולכן היא בשימוש רב בעת שיחות טלפון. למשל, che cosa stai facendo? מה את עושה? או, sto preparando un tiramisu. אני מכינה tiramisu. אפשר להשתמש בצורה זו גם בפעולה מתבצעת לאו דווקא ממש ברגע זה, אלא בתקופה מסוימת בהווה. הצורות החריגות של הג'רונדיו אינן רבות, העיקריות הן, שימו לב. fare. לעשות. facendo. תוך כדי עשייה. בירה. לשתות. בוונדו. תוך כדי שתייה. דירה. לדבר. דיצ'נדו. תוך כדי דיבור. טרדורה. לתרגם. טרדוצ'נדו. תוך כדי תרגום. פרודורה. ליצור. פרודוצ'נדו. תוך כדי ייצור. ואתה עוד כמה משפטי הדגמה בהטיית הפועל סטארה. Io sto studiando. Como באנגלית, I am studying. אני לומד. עכשיו, ברגע זה. אמנם התרגום המילולי ל-אני לומד, אינו... Io studio. אך המשמעות במשפטים כאלה, במשפטים הבאים, היא של פעולה המתבצעת בזמן שאנחנו מדברים. בזמן העשייה. למשל... Tu stai parlando al telefono. אתה מדבר בטלפון, כרגע. Lui, lei, lei sta scrivendo un fax. הוא או היא כותבים fax, עכשיו. Noi stiamo tornando a casa. אנחנו חוזרים הביתה. Voi state facendo i compiti. אתם או אתן מכינים מכינות שיעורי בית. Loro stanno arrivando alla stazione.
אתם או אתן, הפעם בגוף שלישי, בכבוד, הם, הן, מגיעים לתחנה. בטבלה הבאה נראה בצד שמאל את ביטויי הזמן המשמשים רק בזמן הווה פשוט. ובצד ימין את ביטויי הזמן המקדימים את הג'רונדיו פלוס אסטארה, גם בזמן הווה פשוט. פרזנטה, סמפרה. תמיד. די סוליטו או ג'נרלמנטה. בדרך כלל. טוטי ג'ורני, אוני ג'ורנו. כל הימים או כל יום. מאי או נון מאי. אף פעם, אף פעם לא. עכשיו הביטויים שמשתמשים בהם עם סטארה פלוס הג'רונדיו או פרזנטה. אורה. עכשיו. אדסו. עכשיו, מיד. In questo momento. ברגע זה. In questo periodo. בזמן הזה. כעת, כרגע. כפי שאתם זוכרים, אני מאוד מקווה, למדנו בשיעור מספר 9 בחלק הראשון בקורס של איטלקית בסיסית, מושא ישיר ומושא עקיף, ובשיעור 11 את הפעלים הרפלקסיביים, בניין התפעל בעברית. כעת נצרף אליהם את הג'רונדיו. Che cosa sta facendo Giulio? מה עושה ג'וליו? אפשרות ראשונה. Giulio ha comprato il giornale e ora lo sta leggendo. Giulio קנה את העיתון ועכשיו הוא קורא אותו. או אפשרות שנייה. Giulio ha comprato il giornale e ora sta leggendolo. O dugma. Che cosa stai facendo con Gustavo? מה אתה עושה עם גוסטבו? אפשרות ראשונה. Mi sta insegnando a cantare. הוא מלמד אותי לשיר. או אפשרות שנייה. Sta insegnandomi a cantare. הוא מלמדני לשיר. כפי שאנו רואים מהדוגמאות, אפשר לשבץ את כינוי השם לפני הפועל, כמו באפשרות הראשונה, או לצרף את כינוי השם לסוף הפועל, כמו באפשרות השנייה. כמו כן, גם כאשר הפעלים הרפלקסיביים הם בג'רונדיו, כינוי השם יכול להתמקם לפני הפועל או אחריו ולהיות דבוק אליו. ממש דבוק, זה נכון. ניתן כמה דוגמאות. Stai mangiando il pane? אתה אוכל את הלחם? Lo sto mangiando? אני אוכל אותו עכשיו. או sto mangiandolo. אני אוכל אותו, אני אוכלו. אתה כותב, אתה באמצע פעולת כתיבה של מכתב. באיטלקית. Stai scrivendo una lettera? התשובה תהיה La sto scrivendo או Sto scrivendola. ועכשיו נעבור לצד המעשי. הנה תרגיל ראשון. זוכרים מה הכלל שלנו. קודם לבד ורק אחר כך עם הקריינים. בהצלחה. תרגיל מספר אחת. In questo periodo stiamo lavorando a un progetto nuovo. Ora il bambino sta dormendo. Ultimamente state fumando meno, no? Sto pensando di cambiare auto. I bambini sono in cucina e stanno bevendo un bicchiere di latte. Violetta sta dormendo? In questo momento Ivo e Giovanni stanno facendo ginnastica. Ci stiamo allenando per la partita di domani. Claudio non ha niente da fare e si sta annoiando. Pronto? C'è Pietro? Sì, ma si sta facendo la doccia. נלמד אתה על צורה שימושית לגבי פעולה שעדיין לא התחילה, אך היא קרובה ועומדת להתבצע בעתיד קרוב מאוד. באיטלקית נשתמש בסטארה פר פלוס
שם הפועל, כלומר אינפיניטו. שימו לב, יש להטות את הפועל סטארה לפי הגוף המתאים ולהוסיף את מילת היחס פר ואת שם הפועל. בדיוק. לדוגמה. אלסנדרו סטא פר טרזלוקארה, כלומר... אלסנדרו עומד לעבור דירה. או עוד דוגמה. קרלו סטא פר פובליקארה איל סוו סקונדו ליברו. קרלו עומד לפרסם את ספרו השני. הכנו לכם כמה תרגילים, כדי שתראו שזה לא כל כך מסובך, את תרגיל 2 לבד, ללא הקריינים, ואת תרגיל 3 דווקא יחד איתם. בבקשה. תרגיל מספר 2. תרגיל מספר 3. Generalmente leggo molto, ma in questo periodo sto leggendo poco. Tutti i lunedì ceni con tua madre, ma oggi è lunedì e stai cenando da solo. Adesso state ascoltando Rossini, ma di solito ascoltate Verdi. Normalmente non fumano, ma oggi sono nervosi e stanno fumando tutte le mie sigarette. Noi parliamo sempre di politica, ma in questo momento stiamo parlando di vestiti. הילריה, את אוהבת לנגן? כן. מצוין, הנה כמה כלי נגינה באיטלקית. שימו לב לצליל היפה של כל שם. אוצר מילים של כלי הנגינה. סטרומנטי אקורדה. כלי מיתר. איל ויולינו. כינור. לה ויולה. ויולה. איל ויולונצ'לו. צ'לו. Il contrabbasso, contrabbass, la chitarra, chitarra, il pianoforte o il piano, psanter. Strumenti a fiato, klei neshifa, la tromba, chazotzra, il flauto, chalil, il clarinetto, clarinet, il sassofono, saxofon. Strumenti a percussione, klei hakasha. Lo xilofono, xilofon. Il triangolo, meshulash. Il tamburo, tof. Il tamburello, tof miriam, ma she'anachnu korim. Vegam l'armonica, mapuchit pe. La fisarmonica. אקורדיון. יפה, עכשיו נלמד על כינויים סתמיים. Gli indefiniti. באיטלקית הכינויים הסתמיים יכולים להיות רק כינויים. פרונומי. רק שם תואר או כינוי ושם תואר. תכף זה יהיה ברור. אפשרות ראשונה. Gli indefiniti solo פרונומי. בשימוש רק ביחיד. כינויים סתמיים שהם רק כינויים. לגבי אנשים. קיונקווה. כל אחד, זה לא משתנה. אוניונו או בנקבה אוניונה. כל אחד או כל אחת. קוואלקונו או קוואלקונה בנקבה. מישהו, מישהי. אונו, אונה. אחד, אחת. ולגבי חפצים, עצמים? בדיוק, בצורה ניטרלית. קוואלקוזה. משהו, לא משתנה. נולה. שום דבר, גם לא משתנה. או ניינטה.
כלום, לא משתנה. לגבי אנשים וחפצים, qualcuno או qualcuna בנקבה. מישהו או מישהי. אבל גם משהו או משהו, שזה בעצם גם זכר וגם נקבה. נכון, בעברית אין, נקבה. אפשרות שנייה, כינויים סתמיים, רק שמות תואר. כלומר, אג'טיבי באיטלקית, שמות תואר שמתלווים לשמות עצם. לי אינדפיניטי, אג'טיבי. הם מלווים תמיד שמות ובלתי משתנים. למשל. אוני. כל. קואלקה. כמה. כמו באנגלית סם. קואלסיאסי. כלשהו. או קואלונקווה. איזשהו. שימו לב, השם שהכינוי הסתמי מלווה אותו צריך להיות ביחיד. תמיד ביחיד. דוגמה. אוני רגצו. כל בחור. קואלקה וולטה. לפעמים. אבל באיטלקית ביחיד. קואלונקווה פרסונה. כל אדם. אפשרות שלישית. כינויים סתמיים, שמות תואר וכינויים. באיטלקית, לי אינדפיניטי, אג'טיבי, אה, פרנומי. בואו נראה. ישנו צ'סקונו, או בפמינילה, צ'סקונה. שהוא בעצם כינוי שפירושו כל אחד, שהוא שם תואר, פירושו כל. נסונו, נסונה. כשהוא כינוי, פירושו אף אחד, כשהוא שם תואר, פירושו אף. בדיוק. אפשר להשתמש בשני המקרים, כשמותו וככינויים. שימו לב, השימוש הוא רק ביחיד. כשהם שמות תואר, הם מתנהלים כ... און, אונו, אונה. התווית הסתמית, זוכרים? הנה עוד דוגמה. נסון רגצו. אף בחור. נסונו סטודנטה. אף סטודנט. נסונה רגצה. אף בחורה. וברבים, אלקוני או אלקונה בנקבה. כמה? אחדים. דוגמה, במשמעות של כמה משתמשים רק ברבים. למשל, in classe ci sono alcuni studenti e alcune studentesse. המשמעות שווה למשמעות של... qualche. אולם משתמשים בו רק ביחיד. שימו לב לשם התואר שהוא נלווה אליו. qualche volta, שזה שווה לאלקונה וולטה. בעברית, לפעמים או פעמים אחדות. qualche libro שווה לאלקוני ליברי. מספר או כמה ספרים, אפשר לומר גם אפילו ספרים אחדים. בצורת היחיד יש שינוי במשמעות. השימוש הוא רק במשפטי שלילה ופירושו אף אחד. לדוגמה. נונו אלקונה אידאה די קוזה פארה סטסרה. אין לי כל מושג מה לעשות הערב. שימו לב שוב. בדרך כלל... נולה, ניינטה ונסונו... באים לאחר הפועל. אולם כשמשתמשים במילת השלילה, יש לכתוב את המילה... נון. לפני הפועל. עם זאת, כשאנחנו פותחים את המשפט בכינוי השם, המילה נון נעלמת. למשל. כמה דוגמאות יעשו את הכל פשוט יותר. אני מאוד מקווה. וואי מנג'ארי קוואלקוזה. האם אתה רוצה לאכול משהו? נו, נון ווליו ניינטה. לא, אני לא רוצה כלום. C'è qualcuno in giardino? יש מישהו בגינה? No, non c'è nessuno. לא, אין אף אחד. Non mi interessa niente. לא מעניין אותי כלום. או? Niente mi interessa. כלום לא מעניין אותי. אותו משפט, נכון, בעצם. נכון. תלוי מה מתחיל. Non mi vuole aiutare nessuno. אף אחד לא רוצה לעזור לי, או... Nessuno mi vuole aiutare. אף אחד לא רוצה לעזור לי. טוב, לא ניפרד בלי לעשות את תרגיל מספר 4, שהוא תרגיל השלמה בעיקרו. תעשו אותו לבד, אחרי שהבנתם היטב את נושא הכינויים,
התשובות, דרך אגב, נמצאות גם בספר וגם בדפי העבודה. מה נגיד? בהצלחה. בהצלחה. תרגיל מספר 4. אחרי שהכרנו ולמדנו את תכני השיעור, האזנו לשיחה ולמדנו גם את אוצר המילים, בואו ונסו לשוחח באיטלקית. קראו את הכתוביות וקחו חלק בשיחה הבאה, שהיא בעצם אותה שיחה בדיוק כפי שפגשנו בתחילת השיעור, רק הפעם אתם בעצמכם משוחחים עם אילריה. אילריה, את תהיי פטריציה, זה בסדר? בסדר גמור. אתם תהיו מרקו. בבקשה. שיחה חוזרת. צ'או, מרקו. Ti ricordi di me? Bene. E tu? Cosa fai? Dove vivi? Io abito a Parma. Sono avvocato e non sono né sposata né fidanzata. Sì, certo. Anche se in questo periodo sto lavorando troppo. Senti, Marco, io non so niente dei vecchi compagni di scuola. Non ho più visto nessuno. Tu sei in contatto con qualcuno di loro? Non dirmi, abita ancora con i genitori? Ma a 36 anni! Ma dai! E Carlo? Sai qualcosa di Giacomo, il mio ex fidanzato? Sicuramente è sposato. Beh, perché no? Seu? כאן הסתיים לו השיעור הראשון, אני חושבת שלא היה קשה מדי, נכון? אנחנו כבר מצפות לראות אתכם בשיעור השני, אז arrivederci. צ'או צ'או.